אני רוצה לסיים את דבר אחרון. ראינו בפרשה מה המשמעות, למה קראו לאישה חווה. ולכל שם יש לו את המשמעות שלו. לכן ידוע ששלושה שותפים יש באדם, אבי ואמו והקדוש, ברוך הוא. לכן הרבה פעמים שאדם זוכה שנולד לו בן או בת, אדם לא יכול לבוא לרב, אני אומר לרב, איזה שם לקרוא לילד, איזה שם לתת לתינוקת? לא, אתה אבא ואתה אמא, אתם בוחרים שם, שם זה מהות. אבותינו היינו דוגמה נותנים שמות לילדים, אם זה ילד שנולד בחנוכה, מתתיהו, או קוראים לו יוחנן, אם זה בפורים קוראים לו ניסים, או אסתר על הבנות, בכל דבר, בכל שם, אם זה בחודשה, אם זה מנחם אב, אזור של התשעה באב קוראים לו מנחם, וכן על זה, על כל דבר נותנים שם, על פי אותו, אותה תקופה. וצריך לדעת, היום בדור שלנו, הרבה אנשים נותנים שמות, כל מיני שמות חדשים, שלא שמענו מעולם. היינו בערב, ערב יום כיפור, נסענו כל החברים להגיד סליחות, בקבר של רבן גמליאל. היה שם אחד מהבחורים, קוראים לו לינוי. התפלאתי, לינוי? שאלתי איזה שישה, שבעה אנשים, מישהו כאן מכיר שם שלי, גבר, שקוראים לו לינוי? לי, מה פתאום, זה שם של אישה. מסכן הבן אדם, כל החיים, היה לו שם של בת. אמרתי לו, אתה מעוניין להתחתן? אמר לי, כן. אמרתי לו, אמי, אם יש לך שם של בת, אתה צריך גבר, מה? מסור להתחתן שתי גברים. איך אתה רוצה, יש לך שם? לינוי, זה בן או בת? אז הוא לא הבין, אז אמרתי לו, אין לך שם. בת באמת, הוא עשה שאלת רב, והרב אמר לו, לינוי זה לא שם, זה שם של בת. אתה רוצה להתחתן? אתה רוצה שם? אין לך מהות של שם? ואז זכה לעלות לתורה באותו שבוע, קראו לו ברוך. ואתה בעזרת השם, ברוך, יזכה להיות חתן בקרוב. לכן אדם צריך כל דבר להתייעץ עם רב, תמיד חכם, שגם מבין קצת לשמות, שאדם לא ייתן שמות שלא נשאו אותם מעולם, או לא ייתן לגבר שם של בת, או לבת ייתן שם של גבר. וכמובן צריך לתת שם עם מהות, צריך לדעת שאתם ההורים נותנים שם לילד, השם הזה מלווה את האדם לכל ימי חייו. לכן חשוב מאוד לדעת איזה שם נותנים. ויהי רצון שבזכות זה שנתחזק בשמירת השבת, והמצוות נזכה במהרה לגאולה השלמה, במהרה בימינו, אמן ואמן.